אריה? כן. כלבה טובה. כלבה טובה. ואלוהים חיכתה לך, סיוון. כל הכבוד. ואני אעזור לך? כן? שבי יפה שלי, שבי. שבי, מאמי. מה? איזה יופי. תדליקי את האור. שבי, שבי, שבי. אריה. תראי אותו. שבי, שבי. מפחדת שהוא ייפול, צריך לצאת. צריך להשתחרר, טוב, שהוא לא יחנק. הוא יחנק אם לא נקרא ממנו את זה. הופה. שלום. איתי בוי. לא. כן. ביי. כל הכבוד.